שיר לא חשוב. יבוא. אפילו המוות שלי לא יעצור אותו. לא המוות שלך, לא המות עמי ולא המות עמך. הוא דופק בעורקי הבן שלי, בוער בלב בנך, מתעורר בעיני ביתי, בעיני ביתך זועח. יבוא, גם ששום דבר לא יגיע, וכאשר גם עודות ילכו, יבוא אביב. יבוא, גם אם חורף יהיה מאוחר, וגם אם חורף לא יהיה, וגם אם חורף יהיה הכל, אביב יגיע. לאהבה שלנו, אל תדאגי, גם אם נשכח נרקיס וגולדמונד, תהיה אהבה גדולה וטובה יותר, יפה וחזקה יותר משלנו. שלנו לא להשוואה. היא כבר הודברה אין ספור פעמים בזיכרון העולם. אל תדאגי, חשוב שאביב יגיע. זה כל מה שחשוב ולא חשוב, והוא בוודאות יבוא.